הופעתי שבוע שעבר במתנס, ואיזה אחת תימניה מבוגרת, אומרת, בת איזה 90, התחילה איתי? אני לא ממציא. נשבע לכם, אני אספר לכם מה היה, תקשיבו לי. באתי, כאילו, אני יוצא מהמתנס, ואיזה אחת אומרת, תגיד, מה שלומך? אחת עם הקל, אתה יודע, אתה יודע שאתה רוצה לבוא אליי הביתה? למה זאת אומרת לבוא אלייך? מה, להופיע, לעשות הופעה? לא, לא, תבוא אליי הביתה, מה אכפת לך, נעשה חיים. אני אוהבת צעירים, אה? נשבע לך, אמרתי לה, מה, לא, את רצינית איתי עכשיו? אמרתי, כן, מה הבעיה, תבוא, מה, מה הבעיה, מה? תביא, תביא את הג'חנון, מה הבעיה, אני אביא את הביצים, אה? לא, צוחקת עליי, מה, מה? מה הבעיה, תבוא, נעשה כיף, נעשה כיף של מבוגרים, נעשה בינג' דוקטור קראסו, נעשה חיים.